תירוצים לא לשים קונדום? שמענו את כולם, אבל לכל תירוץ יש תשובה. וכן, תמיד יש קונדום שמתאים, במיוחד כשזה דורקס. בבקשה תכיר. דורקס אולטרה כמעט ולא מרגישים שהוא שם, וככה תשמור גם על תחושה וגם על ההגנה. במיוחד בשביל זה דורקס הוציאו את ריל פיל, שעשוי מחומר חדשני, בלי לטקס, בלי תירוצים, במקרה ככה הכינותי מראש את הג'ל סיכוך של דורקס, נעים, חלק וממש לא יבש. הנאה מובטחת. קונדום שמים לפני, לא אחרי ולא באמצע. דורקס שומרים עליכם מהשנייה הראשונה. זה ממש נוגע ללב, אבל לדורקס יש כל כך הרבה סוגים של קונדומים. נקים, מחוספסים, עם סיכוך, ללא סיכוך ובכל גודל שהוא. כל מה שנשאר שתמצא לך את מה שמתאים לך. התירוצים לא יגנו עליכם, דורקס כן. תהנו, תחקרו והכי חשוב, תשמרו על עצמכם.